תירגע. אחרי ששושנה והילדים הסתלקו, אני אקח אותך. ואז נבקש מאבי שיחזיר אותך הביתה לאפריקה. טוב עולה, עולה, עולה. מה? טוב עולה, זה מכבי. שקט. ומה עכשיו נזכרת לדבר? אתה רוצה שיגלו אותנו? שתוק. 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 אתה תשתוק. שתוק אתה. טוב עולה, עולה, עולה. טוב עולה. יופי, זה מה שחסר לנו. תוקי עוד מכבי. תוקי עוד מכבי. מכבי. אז אתה יודע לחזור על מה שאתה שומע. יופי. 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 זה כל מה שאתה יודע לעשות? לחכות? לחכות, לחכות. יופי. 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 יופי, איפה אתה חמדמד? יופי. בואי, גודי. ואני דאגתי שהילדים, ואני דאגתי שהילדים יעדיפו אותך עליי. מה אתה, רשם קול? רשם קול, רשם קול. בדיוק. טוב עולה, עולה, עולה. טוב, שתוק רגע, תן לי לחשוב. תחשוב, תחשוב. אוי ואבוי. שתוק רגע, טוב עולה, עולה. עכשיו שושנה תיקח אותך. ויורם ואורנה ונוגה היו ממש מאוכזבים. טוב. הכל בגללי. לא, רגע, אני חייב לעשות משהו. עולה, עולה. רגע, אסור לך להגיע לשושנה. שומע? שושנה, שושנה, שושנה אסור. בדיוק. רגע, אני צריך לחשוב. לחשוב, לחשוב. אם אתה יודע לחזור על כל מה שאני אומר... כל מה שאני אומר. אז אולי אני אגיד לך כמה דברים. כמה דברים, כמה דברים. כן, זה טוב. תפתח אוזניים ותקשיב טוב. יוסי, בוא הנה מיד. הוא לא יכול לבוא, תבוא. יוסי, יוסי. מצאתם אותו? לא. יופי, מה אני אגיד עכשיו לבוס שלי? הדוקי הזה ממש יקר. תגידי לי, את לא עושה פה קטע מצחיק הזה רק כדי שהם יקנו את זה לפניי, כן? מה פתאום? טוב, זה ממש ממש מוזר, אתם היחידים שהייתם פה. אני לא הייתי סומכת על הפרחחים האלה, אני הייתי בודקת בכיסים שלהם, אולי הוא שם. את חושבת שאנחנו מחביאים דוקים בכיסים? טוב, אני צריכה להודיע לבוס שלי. אני יכולה אולי להציע לך איזה חיה אחרת, אולי איגואנה? שהם ייקחו את הלטה שלהם, אני רוצה את הטוקי. חייגי. ביי, טוקי. אל תשכח מה שלמדנו היום בשיעור. אני סומך עליך. אבל איך אני אצא מכאן בלי שירותי?